הכוונה בתפילה. מה עושים שיום אחד אנחנו קמים בבוקר ואנחנו לגמרי לגמרי לא מצליחים להתכוון? יש ימים כאלה לכולנו, נראה לי שאנחנו קצת יותר עצבניים, קצת יותר כועסים, או פשוט המחשבות שלנו לא מצליחות להתאפס על עניין תפילה. אז מה עושים? האם עדיף פשוט היום לא להתפלל שחרית ולוותר על זה, או שעדיף להתפלל והכוונה קצת מתפשר? מצד אחד, לגבי כל המצוות, יש שאלה בכלל, האם מצוות צריכות כוונה? כן, שאנחנו אוכלות מצה בפסח, או יושבים בסוכה, בסוכות. יכול להיות שאנחנו יכולים לעשות את הפעולה של אכילה או ישיבה, בלי שאנחנו ממש מתכוונים למצווה. אבל פה זה שונה, כי כל העניין התפילה זה שיחה לפני הקדוש ברוך הוא, ושם בוודאי צריך כוונה. אז מה קורה שיום אחד אנחנו קמים, והמחשבות שלנו לגמרי לגמרי תרודות במחשבות אחרות, ואנחנו לא מצליחות להתפלל? מה עדיף, להתפלל או לא להתפלל? מצד אחד, כתוב מסכת עירובין, בדף ע"ה עמוד א', שרבי אליעזר אומר שכל מי שבא בהדרך, 3 ימים שלא יתפלל. ורש"י מסביר, בגלל תורך הדרך, והוא לא מצליח ליישב את דעתו כמו שצריך, אז עדיף שבכלל לא יתפלל. הרמב״ם אכן פוסק להלכה, שככה התפילה צריך לדעת ולהבין שאנחנו עומדים לפני מלך מלכי המלכים. לא לחשוב שיש לנו איזושהי רשימה של דברים לעשות, ללכת לסופר, לעשות כל מיני דברים, לעשות אמבטיה לילדים, וגם להתפלל, ואנחנו מנסים לגמור את זה כמה שיותר מהר. ממש לא, שזה לא יהיה עוד משימה שיש לנו לעשות. אלא תפילה זה צריך להיות שיחה לפני הקדוש ברוך הוא. והרמב״ם מסביר, כמו שכתוב בגמרא, שחסידים הראשונים היו שועים שעה אחת ארוכה לפני התפילה, רק כדי להיכנס לאווירה של תפילה. ואחרי זה, שעה אחת של תפילה. ואחרי כל זה, עוד שעה כדי לצאת מהאווירה של תפילה. ממש מנותק מכל שאר היום שלהם. אז אם אנחנו לא ממש מצליחים, אפילו לא מצליחים להגיע לחסידים ראשונים, אבל לא מצליחים אפילו להגיע לכל כוונה, האם עדיף שנוותר על תפילה? נראה מהרמב״ם שדי עדיף לוותר על התפילה, כי הוא אומר שאם מישהו או מישהי התפללה בלא כוונה, צריך לחזור ולהתפלל, כי בעצם זה לא היה שווה כלום. אבל הטור והשולחן ערוך מסבירים שהיום אנחנו מסתפקים בהרבה פחות, כי הרבה מאיתנו לא מצליחות או לא מצליחים להתפלל בכוונה הראויה בדרך כלל, ולכן אם גם היום אנחנו לא מצליחים, לא נחזור ולהתפלל. סביר להניח שגם בתפילה השנייה אנחנו לא נהיה בכוונה שבאמת צריך. טוב, אז מה קורה היום? היום במיוחד נגיד אנחנו לא מתכוונים. בדרך כלל אנחנו כן מצליחות איכשהו להבין, אבל שיש יום מיוחד שלא. במסכת ברכות כתוב שיש 2 פנים של תפילה. יש תפילה שהיא כנגד הקורבנות, ויש תפילה שהיא אבות תקנו. כלומר, יש פן בתפילה שזה עניין ציבורי, שאנחנו כולנו חלק מציבור, וזה קורבן התמיד של הבוקר ושל הצהריים, של כל יום ויום. ככה היו מקרבים את הקורבנות, ואנחנו חלק מזה. מצד שני, יש גם את הפן הספונטני, השיחה לפני הקדוש ברוך הוא, משהו שאברהם, יצחק ויעקב תקנו, ואנחנו חלק מזה. אז לפעמים אנחנו קמים, ואנחנו ממש לא בעניין של השיחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו פשוט המחשבות שלנו במקומות אחרים. אבל הפן הציבורי של הקורבן, זה אנחנו כן יכולים להיות חלק. ולכן נראה שגם אם בן אדם קם בבוקר, ובמיוחד המחשבות שלו טרודות, או המחשבות שלה, עדיף לה להתפלל שחרית, להיות חלק מהציבוריות ולקבל את הפן של הקורבנות, גם אם לא את הפן הספונטני של האבות. הכי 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 טוב זה אם אנחנו יכולים להיות חלק מציבור באמת, לבוא למניין, להתפלל ולהיות חלק מקבוצה גדולה יותר, וגם אם המחשבות שלנו קצת טרודות בגלל שאנחנו חלק מקבוצה גדולה יותר, שחלק מהאנשים מתפללים, או אפילו הכוח של התפילה בציבור כל כך גדול, שאפשר לוותר על העניין של הכוונה יותר בקלות. אבל בימי הקורונה האלה זה הרבה יותר קשה למצוא מניינים כאלה, וגם הרבה פעמים גם לא רצוי. אז עצם זה שאנחנו מכוונות את הזמן של התפילה לזמן שהציבור מתפלל, גם אם הציבור לא באמת מתפלל בזמן הזה עכשיו, אבל כל אחד בביתו, יש גם כוח כזה לזמן התפילה שבו הרבה אנשים מתפללים יחד. כך אנחנו גם בתפילת 18 כמובן לא מתפללים בלשון יחיד, אלא בלשון ציבור של רבים. ולכן, גם היום, אלא אם כן אנחנו לגמרי במקום שלא ראוי לתפילה, כן, אנחנו צריכות להחליף חיתולים, או יש ילדים קטנים שצועקים לידינו, וצריך להפריד בין מריבות של אחים למשל, או כל מיני דברים שאנחנו לגמרי לא מצליחות. אם זה רק עניין של מחשבות, עדיף להתפלל שחרית עם מחשבות קצת טרודות, מאשר לוותר לתפילה בכלל.